אני אומר צ'ה, אני אומר צ'ה, כולם כמוני. רגע ימין לאחור, ידיים למעלה שמות פנים. כול, כה! ידיים פה כולם, אתם שלי פה, ידיים כאן כולם, גם אתה. אני אומר צ'ה, שמאל ימין, חודר לפנים. ברור? אני היום מדריך קרב מגע ומתמחה בהדרכת ילדים, מכיוון שאני גם חושב שהילדים הם דור העתיד, וכמה שאני אוכל להשקיע יותר בילדים, יגדלו לנו פה אזרחים הרבה יותר טובים, הרבה יותר מחונכים, הרבה יותר עם משמעת. קרב מגע הם תחום שלוקח על הילדים ובונה אותם, גם פיזית וגם נפשית. זה דור שהוא חזק, שהוא טוב, עם משמעת, עם כבוד, עם ערכים, הוא משריש בהם דפוסי התנהגות מאוד מאוד טובים. מה קרה? מה? סתם, מותחים חברש. סתם, הוא מזהה נסייך איזה. תגיד, אתם אותו כיתה? כן. שלא מצאתם דרך אחר חוץ ממכות? אין אפשר לפתור את זה בדרך אחרת? שנגעתי בחברה שלו זה. לא חושב. הגעת בחברה שלו? לא. מה לא, אמרה שכן. לא נגעתי בה, מי יגע בה? טוב, תשמע, קודם כל, אם יש לך בעיה עם החברים, החברה שלך, צריך לפתור אותה לבד. דבר ראשון, דבר שני, הלימוד זה לא פתרון, אתה צריך לפתור את זה לא בידיים. אפשר לדבר גם בדיבורים, נכון? תגיד לי, אתם אחרי המחלקה הולכים להיות חיילים. אתם שרתו באותו מחלקה, מה תגיד, אני לא מסתער כי הוא התחיל עם חברה שלי בתיכון? מה אתה אומר, אחי? חוצה את זה, אנחנו מאותו עם. תודה רבה לך. הלך, לך להגיד. כשהגעתי בתור ילד, לא הייתי נראה כמו שאני נראה היום, הייתי ילד צעיר, ילד שבא ללמוד, עם משקפיים. איך אומרים היום, חנון של השכבה, שהיה עובר אחרי השפלות מצד החברים, בכיתה, במיוחד מלך הכיתה, ומלכות הכיתה, פינוי גנאי וכל מיני דברים כאלה ואחרים. וזה עבד הרבה הרבה חודשים והרבה הרבה זמן, עד שיום אחד בהתקלות עם צוות של הכיתה, מהמקובלים, חטפתי מכות רצח מאחד הילדים בליווי של כמה חברים שלו, והיכולת שלי, שלא יכלתי להגיב למה שהוא עשה, הביא אותי למסקנה שדבר הזה לא יכול להמשיך יותר, והביא אותי למסקנה שאני רוצה לגרום למצב שאני אהיה הרבה יותר טוב, לשנות את יחסי הכוחות. חיפשתי תחום אחר, תחום שיעזור לי לחזק את עצמי גם גופנית וגם נפשית. תמיד הייתי הצד החלש, תמיד חטפתי מכות, אבל במקום שאנשים התאמנו שעה, אני התאמנתי 4 שעות. כל פעם שחטפתי, קמתי. אף פעם לא ויתרתי לעצמי, ותמיד הלכתי קדימה עם האמת שלי שאני בסוף רוצה להצליח. מה שבסוף גרם למצב, שאני עם השנים השתפרתי, התמקדתי, הלכתי לקורס מדריכים, קיבלתי חגורה שחורה בקרב מגע, התחלתי להעביר הדרכות, בבתי ספר, ילדים, לנוער בסיכון. מי מרגיש שהוא חזק פה? אני. קום, פאנץ' מי סטומק. טייק מי דאון. פור! טרי! יאד! צול ממי, וואטסאפ? במכות, מול ימי. We were in a fight, and I was losing. שיחה שהייתה לי עם מנכ״ל חברת אבטחה, יצאתי ושמתם לב שלא דיברתי עם אף אחד, רק ניגשתי אליכם, בוגרי ה-י"ב, אמרתי, תנהגו יפה ותעשו מה שצריך. אתה משחרר אותנו? יש
כשיצאתי מהשאר, לקח לי כמה זמן לחשוב על מה אני רוצה לעשות בעתיד שלי ובחיים שלי. ועם הזמן שעבר הגעתי למסקנה שאני בעצם צריך לחזור לבסיס שלי, ולבסיס שלי זה להדריך כמגע ולהשפיע על הנוער בצורה אחרת, בצורה הרבה יותר נורמלית, בצורה הרבה יותר רגועה. בואי נגיד ככה, אם אנחנו מדברים את זה על התחום של ההבטחה, אז הנחתי את האקדח והרמתי לפה. ביום הראשון שיצאתי מבית הספר כבר ידעתי מה השלב הבא שהולך לקרות, ונרשמתי ללימודים במכללת וינגייט, במגמה של אימון אישי וחדר כושר, כי ידעתי שעכשיו החיים שלי לוקחים אותי למקום אחר. התקופה שלי בבית ספר הייתה תקופה מאוד מאוד ארוכה, מאוד מאתגרת. אני מעריך שנתתי המון המון לתלמידים, השקעתי המון המון כוח כדי גם פיזי, גם מנטלי, כדי להביא את הילדים לרמה של שיכבדו את המערכת, יכבדו את החוקים. ואני מעריך שהצלחתי בתפקיד שלי. עובד עם ילדים ונוער, ונוער בסיכון, בכל מיני מסגרות שאני עכשיו מתעסק איתם, כמו מסגרת פרויקט האתגר, שאני נכנסתי להדריך שם כדי לעזור לילדים במצוקה. אני מתעסק עכשיו רק בתחום ההדרכה, אם זה ספורט, כושר, קרב מגע, הגנה עצמית, גם בארץ, גם בחו"ל, מאמן אימונים אישיים. מה שמוביל אותי לשלב הבא, שזה אולי לנהל חדר כושר, לנהל סטודיו משל עצמי, ולהתקדם בתחום, כמו שכל החיים שלי חלמתי לעשות. כשהגעתי לבית ספר, בעצם עשיתי לעצמי קאט על החיים, והתמקדתי רק במשהו אחד, בהבטחה של הבית ספר. כמובן שהתאמנתי, אבל לא פתחתי את עצמי לאופקים אחרים. עכשיו אני יוצא לדרך חדשה, וזה בעצם מה שאני הולך לעשות. עשר, נוגע בחזה ברצפה, בסדר? הלאה, אחת, חזה ראשון, שתיים, שלוש, ארבע, שלוש, שתיים, שלוש, ארבע, שבע, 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 פעמים בעצמו, פעמים בעצמו, שבע, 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 שבע. אמרתי, אני מאמן את האנשים, עכשיו אני משפיע עליהם דרך הקריות, דרך המכון, דרך החיים שאני הולך, דרך המשמעת שאני הולך, דרך ההשרשה של התובנות שדיברתי עליהם כל הזמן. First niggas gotta find me. What's 50 grand to a motherfucker like me? Can you please remind me?